אולי אח, אלף חטא. זה היית אח, זה טוב. דוגמאות רבות, הקרן הבילטרלית, ישראל ארצות הברית, ברד. אתם רואים דברים שהיו דמיוניים לפני כמה שנים. היום, אתמול, נחת שר ישראלי, חברנו חיים כץ בסעודיה, בקרוב יהיו גם ביקורים נוספים. אנחנו טסים מעל פני סעודיה כבר כמה שנים טובות, ואנחנו מדברים על חיבור תשתיות. כל זה הרי נשמע דמיוני. זה לא קרה מעצמו. עם איחוד האמירויות, זה כמו חזון אחרית הימים. היינו צריכים להיאבק במשך שנים על שינוי הקונספציה ולשכנע קודם כל רבים בתוכנו ואחר כך רבים מחברינו, ידידינו, בראשם ארצות הברית, לעקוף את הווטו הפלסטיני שאמר שעד שלא נכנע בעצם לתכתיבים של הפלסטינים ונסיים הסכם שלום עם הפלסטינים. כולכם מבינים מה המשמעות של איזה סוג שלום נקבל, לא שלום. לא ניתן לפרוץ לעולם הערבי. היינו צריכים לפרוץ את זה. מיליון פאונד וכ-10 מיליון שקלים. בשבועות הקרובים, כפי שציין ראש הממשלה, תאשר הממשלה מסמך מדיניות מקיף ו...